יש לנו המון פתרונות, הם קוראים עליהם מפה לשם, וכל מי שהאופטימיזם הטכנולוגי מפמפם בליבו, כל פעם מחפש מה הדבר החדש שמצאו והולך להציל אותנו. אבל יש משהו שכבר עובד, ובעצם מתחילת המאה הקודמת בדנמרק, בלי שום מהפכת נפט או שום דבר, הוא התחיל להתקדם, וכשהתחילו משברי הנפט, הם לקחו אותו והצידו אותו איפה שהוא נמצא היום, ואם תסתכלו, אז יש פה פשוט את המחירים. אוקיי, הגרף הזה זה גרף כלכלי מאוד סטנדרטי, עלות של אנרגיות מתחדשות שונות. אם תראו למטה פה את האנרגיות המזהמות הפוסיליות הסטנדרטיות, והדבר הראשון מעלם בהיקף גדול, אוקיי, אני מדלג פה לרגע על גיאותרמי ועל גז מתמנות, זה אנרגיית רוח. ואפשר לראות שאם אני עולה למעלה פה מביומאס ולאנרגיה סולארית, thin film וקריסטלן סיליקון וכו וכו וווייב, אני מתרחק מאוד מאוד ימינה למקום מאוד מאוד לא כלכלי, והיום אנרגיית רוח זה בערך האנרגיה מתחדשת בכמויות משמעותיות, כלומר שיכולה לייצר כמות משמעותית מתוך צריכת החשמל שלנו, הכי כלכלית שיש היום. אוקיי, אז זה הסעד מסיבות שאני מדבר על אנרגיית רוח, אבל תמיד כל שיחה על אנרגיית רוח בישראל מתחילה בעניין הזה, אבל מה אתה מדבר איתנו על אנרגיית רוח? זה ארץ השמש פה, זה חזון בן גוריון, אין פה רוח. מה אתה רוצה מאיתנו? המפה הזאת זה מפה מוערכת. אין לנו לצערנו אחד מהדברים, יש רשימה ארוכה למה ישראל היא מדינת עולם שלישי. יש כל מיני קריטריונים, אפשר להגיד שאנחנו מדינת עולם ראשון, מדינת עולם שלישי. אני אוסיף לכם עוד קריטריון, אנרגיית רוח, מיפוי של ישראל בתחום אנרגיית רוח, מה הפוטנציאל. אנחנו כמו כל מדינת עולם שלישי, אין לאף אחד ממש מושג היום לקבלי החלטות כמה אפשר להוציא אנרגיית הרוח בישראל. פשוט כי הכסף כמובן לא הושקע במקום הזה, אבל עדיין יש לנו כל מיני מיזמים עסקיים ששמו מפות כאלה באינטרנט ואפשר היה למצוא את זה והם יחסית אמינות. הפואנטה של המפה הזאת היא מאוד פשוטה, כל מקום שאתם רואים שהוא כתום, ירוק, ירוק צהוב, כתום ומעלה, זה מקום שהפוטנציאל הוא כלכלי. ואתם לראות שלא חסר לנו, אוקיי? אז יש רוח בישראל, והאמת שאם נלך לבן גוריון זה גם כן הרבה פחות ידוע, אז בן גוריון מונה מספר דברים שאנחנו צריכים לעשות, ווואלה, אחרי שהוא מונה את למצוא תהליך זו להמתקת מי הים, דרך מעשית לניצול אנרגיה של השמש, אפילו ניצול הרוחות לייצור כוח חשמלי מונה בן גוריון. אז זה צריך לשנות. יש רוח בישראל. אז איך מנצלים אנרגיית רוח? אני עכשיו בא ורוצה לנצל אנרגיית רוח. איך מנצלים אנרגיית רוח? אוקיי. התשובה היא שיש שני פרדיגמות שולטות. הצד השמאלי פה זה הפרדיגמה הכי שולטת, אנחנו רואים את הבחור הנחמד הזה פה ואת הגודל שלו לעומת עליו, אוקיי, ומאחוריו שדה של טורבינות מגוואט סקייל, טורבינות בקוטר להבים של 80 מטר, על מגדלים של 80 מטר, והן תופסות הרבה הרבה רוח ויכולות לעשות כמות משמעותית של חשמל. הגישה השנייה, אתם יכולים לראות פה את הזוג הצעיר הזה מתוך ברושור של Southwest Wind Power, חברה אמריקאית לטורבינות קטנות די מצליחה, בכלל האמריקאים לטורבינות רוח קטנות הם מאוד מאוד מצליחים. קשור לעובדה שיש להם המון המון שטח ומעט אנשים יחסית אל השטח הזה, ולכן יש לאנשים מקום לשים טורבינות רוח. אז הם פה, אתם רואים את הגודל שלהם לעומת הלהבים פה, זה להבים בקוטר של 3.7 מטר, וזה טורבינה ביתית. אוקיי, זה שני קצוות הסקאלה בגדול. אבל יש גם דרך שלישית לקדם אנרגיית רוח, וזה דרך שבעצם התחילה בדנמרק. הם הראשונים שמסתכלים היום יותר מ-50% מאנרגיית רוח בדנמרק, המקור שלה הוא חוות שחברו ביחד וקואופרטיבים שהקימו אנרגיית רוח, והסיבה שהגיעו לזה היא מאוד מאוד פשוטה. כמו הרבה דברים אחרים, גם טורבינות רוח נהיות יותר כלכליות ככל שאנחנו מגדילים את הטורבינה. אם אני אסתכל כמה כלכלי לקחת טורבינה קטנה ולהתקין אותה בעצמי איפשהו במקום עם רוח קרוב לבית, נאמר שיש לי, אז אני יחזיר את ההשקעה, נאמר, ב-15 שנה לצורך העניין. ואם אני אקח את אותו כסף, ואני אשים אותו בתור חלק מטורבינה גדולה יותר, יחד עם עוד חברים שלי, אני אחזיר את ההשקעה בפחות. זה יהיה יותר כלכלי, זה יותר נכון, יותר הגיוני. וככה מהצמיחה של אנרגיית רוח, ממשקלות יותר אנושיות נקרא לזה, כי כשהזכרתי 80 מטר, אז אין מה לעשות. למי שלא מכיר את התחום, זה נשמע ענק, וזה באמת ענק, אבל זה מה שצריך בשביל התיאבון הבלתי נדלה שלנו לחשמל וכדומה. מהגודל הצעיר והקטן של טורבינות רוח בשנות ה-80, כשאני אומר צעיר וקטן, כמובן 25 מטר קוטר על 30 מטר מגדל, אוקיי? אז אם זה הקואופרטיבים גדלו, והתמונה הזאת היא מאוד יפה, כי זה
קואופרטיב שהקים את אחד מחוות הרוח הראשונות בעולם, שנות ה-80, בדנמרק. שליש מהבעלות של הטורבינות בתמונה הזאת היא של קואופרטיב. כלומר, במודל הזה הם לא נשארו קטנים ובבית עם הטורבינות הקטנות שלהם או משהו, אלא הם ממש צמחו עם התעשייה ואפילו הצמיחו אותה קדימה. והתמונה הזאת זה בעצם החוות רוח בים הראשונה בעולם, הגדולה הראשונה בעולם, והיא יוזמה של קואופרטיב דני. אוקיי, התחילה מחלום של תושבים במידל גרונדן, הדנית, אפילו אם יש פה איזשהו דני, אני מתנצל, זה לא ממש מוריד כמו שצריך הדבר הזה, ואני בטח גם לא אומר את זה כמו שצריך, אבל זו חווה בים, שכל התהליך של הקמה עם קהילה, והכוונה הקמה עם קהילה זה שהם ימנו את זה. כלומר, במקרה הזה מדובר פה על חצי מהטורבינות בבעלות קהילתית, בבעלות מקומית, החצי השני בבעלות חברת חשמל. סדר גודל של מספרים, כל טורבינה פה זה 2 מגוואט, כלומר, היא משהו כמו 4 מיליון דולר. אוקיי? ו-10 טורבינות בבעלות של, אני חושב קצת פחות מ-1,000 איש, תעשו את החשבון מעצמכם. אבל כל התהליך בעצם, איך הוא התחיל כל התהליך הזה, אז הוא התחיל מהתושבים בעיר שרצו לנצל את המשאב הזה, והוא לא הגיע בתור איזשהו הנחתה. שם הולכת להיות החווה. הנה הטאבה, אם אתם יודעים איפה למצוא אותה לעזאזל, כן? תגיעו אולי ברגע האחרון לפני שצריך להגיש איזשהו התנגדות או משהו בסגנון. אלא לא, להפך, זה התחיל עם התושבים. מההתחלה, הצורה שאתם רואים פה שהיא כזאת צורה של איזשהו סהר כזה עדין, אז היא הגיעה דרך דיון עם התושבים על איך זה ייראה הכי יפה מהחוף. כן, מה לעשות, אנרגיית רוח, וזה אחד מהדברים שכל אנרגיה מתחדשת ברגע שאתם מסתכלים על הפרטים ולומדים, זה הולך להיות שינוי נופי. אנחנו רוצים שינוי נופי, הנוף כרגע זה אוויר מזוהם. אוקיי, וגזי חממה, אנחנו מחפשים שינוי נופי, ואם אנחנו רוצים שינוי נופי שהוא בר קיימה, אז זה אחת מאפשרות. אבל הוא בפירוש שינוי. וזו דוגמה מודרנית, ואולי אחת מהדוגמאות שאנחנו בקואופרטיב לאנרגיות מתחדשות מאוד מאוד השתמשנו בה, זה קואופרטיב שנקרא ווינשר בטורונטו בקנדה, והם הקימו את הטורבינה שאתם רואים פה, טורבינה אחת שאתם רואים פה על המסך, טורבינה של 600 קילוואט, שוב, גדלים, אם אני לא טועה, זה באזור ה-50 מטר מגדל ו-40 מטר קוטר להבים. אפשר לדבר על, אני לא נכנס פה למספרים, על מה זה אומר בדיוק, אבל 600 קילוואט, סדר גודל, נאמר 300 איש, 300 משפחות, יעשה את החשמל בשבילם. אוקיי? לא, לא, באופן תמידי. זה מייצר את החשמל שמספיק לך עם 300 משפחות. אוקיי? עכשיו, הם הקימו את זה, וכמו כל פרויקט, שוב, גם פה היו התנגדויות, אל תחשבו, כל פרויקט הזה, כל דבר שאתם רוצים לעשות, עזבו אותך. אתם רוצים לעשות משהו, גם הבוקר, אומרים, אני רוצה לעשות דבר כזה, יהיו התנגדויות. וחלק מה שיפה במודל הזה, זה שההתנגדויות, הן משולבות בתהליך. זאת אומרת, זה לא שזה מתחיל שוב פעם, זה לא מתחיל משהו הנחתה של איזה מישהו בעירייה, אלא זה מגיע מהתושבים, הדיון הוא חלק מהתהליך, זה לא מגיע לבגצים וכדומה, כמו הרבה פרויקטים, עם סקל ההיסטוריה בישראל עוד רגע. אז אנחנו גם לימודים בעניין הזה, בהקשר של אנרגיית רוח. וזהו, זו טורבינה שמייצרת חלק מהאנרגיה שלהם בקנדה, שבעצם עד תחילת שנות ה-2000, סוף 1990, המודל הזה היה מודל שהוא היה כמעט אך ורק באירופה, וקנדה, ווינשר, וגם ארצות הברית היום, וגם באנגליה יש היום קואופרטיבים שעושים חוות רוח קטנות, או קלאסטרים של טורבינות קטנות, וגם באוסטרליה מתחיל. זה מודל שמתחיל לתפוס תאוצה בדיוק מהסיבות האלה, כי המון מהחולאים שיש בפיתוח של חוות רוח וכדומה, והאמריקאים למדו את זה הרבה, בפיתוח תאגידי, הם בדיוק ההתנגדויות האלה של התושבים, ותמיד יהיו התנגדויות, ולחלקם יש הרבה הצדקה. הרענו לשלב את זה ביחד. ויש עוד משפט שהוא גם מאוד מאוד חשוב, שאני לא יודע איך תרגם אותו, אף פעם אני לא מתרגם אותו בצורה מסודרת, שאני אומר אותו כמו הדנים, זה החזירים שלנו לא מסריחים. אוקיי? אז אנחנו אמנם בישראל, זה לא מאוד מסתדר פה עם מה שרואים הרבה, אבל הפואנטה אני חושב מאוד פשוטה. כשאתה מייצר את האנרגיית רוח, זה חלק ממה שאתה עושה, אתה שותף, אתה חלק מהבעלים של הטורבינת רוח הזאת, זה לא של מישהו אחר, אתה מסתכל על זה אחרת. אז אני אסכם לרגע, למה אנחנו רוצים בעלות מקומית? אז התוצאה של בעלות מקומית היא התקנה של יותר טורבינות. יש פחות התנגדויות, אפשר באמת לנצל פוטנציאל של אנרגיה מתחדשת ולהגיע למשהו שבאמת יחליף כמות משמעותית של אנרגיה פוסילית. בעלות מקומית יוצרת דיאלוג וקבלה, בעלות מקומית מעלה את המודעות הציבורית. בעלות מקומית פותרת קונפליקטים, מודל טכנולוגיה יעילה וזולה יותר, זה אני לא אכנס עכשיו, אבל אפשר להסתכל באתר של מידל גרונדן, עם דוגמאות מאוד מאוד, זה נשמע קצת קאונטר אינטואיטיב, אבל מאוד אמיתיות לזה. לא מנסים פשוט לחתוך את כל הפינות, אלא זה שלנו, אנחנו נעשה את זה בצורה הכי טובה שאפשר. בעלות מקומית היא דמוקרטית,
לא חייב להיות, אבל כמעט תמיד המודל שבוחרים זה מודל קואופרטיבי, אגודה שיתופית. בעלות מקומית הופכת את המושג הזה, פיתוח בר קיימה, למובן יותר. זה תמיד, הדיאלוג הוא חלק מכל התהליך. ולבסוף, בעלות מקומית נותנת לאנשים הזדמנות לפעול בשביל פיתוח בר קיימה. זה דוגמה אחרונה מהעולם, לפני שאני אעבור לרגע לישראל ולקואופרטיבים לאנרגיות מתחדשות, בארבע דקות הנותרות. אוקיי, בשלוש וחצי. הטורבינות האלה זה דוגמה מגרמניה של טורבינות בגובה של 98 מטרים. אוקיי? בקוטר להבים של 50, כשהפואנטה שזה נמצא בתוך יער, זה הבלק פורסט בגרמניה, ואף חברה לא הייתה מקימה את הטורבינות שם, כי אתה חייב לעלות כל כך גבוה כדי להיות מעל ההפרעה של העצים. אבל התושבים רצו לנצל את אנרגיית הרוח. הם רצו את האנרגיה שלהם, אנרגיה מקומית, רצו לנצל אותה, לעשות מזה כסף, וזה אצלהם. ומכיוון שכך, הם היו מוכנים להרוויח טיפה פחות, איך הזכירו כבר לפניי פה. כי הם רצו באמת לנצל את האנרגיה הנקייה שיש אצלהם. אז מה המצב שלנו היום? אני לא חושב שיש מישהו שלא מכיר את התמונה הזאת של הטורבינות רוח ברמת הגולן, מ-91. בעיקר דיבורים השתנו מאז. אין כמעט שום דבר אחר. זה, אפרופו, זה 6 מגוואט. החוות רוח בים שראיתי קודם הייתה 40 מגוואט. אוקיי? חצי קואופרטיב. אז אנחנו קצת מאחורה, קצת בקטנה. עוזי לנדאו מדבר הרבה, משרד הפנים מדבר הפוך. בגדול מה שאני אומר זה שמחכים לנו בשביל לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים אנרגיית רוח, אנחנו רוצים אנרגיה נקייה. זה גם, אפרופו, אני מדבר פה על רוח כי זה הניסיון בעולם, אבל אפשר לקחת את זה לכל כיוון, להתייעלות אנרגטית, לאנרגיית שמש. אנחנו לא סתם הקואופרטיב לאנרגיות מתחדשות, ככה אנחנו רואים את הדבר הזה. אז אני אספר טיפה עלינו, אז נכנסנו לתוך המסורת הזאת. הפואנטה שלנו והדבר שלשמו קמנו זה בדומה לקואופרטיבים האחרים, זה הקמת פרויקטים רווחיים בנושא של אנרגיות מתחדשות, כתוב למעלה, בשיתוף הקהילה, כלומר בבעלות הקהילה. אני מאוד מקווה שאנחנו בכמה שבועות הקרובים אנחנו נתחיל באמת למכור מניות לחלק מהפרויקטים שכבר אנחנו התחלנו אותם בעצם, ככה בסוג של מימון עצמי, בנושא של התייעלות אנרגטית. זה התחום העניין שלנו, כמו שאמרתי. יש לנו פרויקט פיילוט אחד שרץ לפני שנתיים, יש לנו 100 חברים כרגע. בעצם עשינו את זה ואז גילינו שזה לא חוקי לאסוף חברים שקונים מניות יותר מ-35 איש לחברה בלי תשקיף, אז בעצם כל שאר הזמן מאז עסק בלקבל תשקיף, שממש בקרוב נקבל אותו, כן, כן. ויש לנו כרגע, אז, כפי שכתבתי, 9 פרויקטים נוספים בתחום של התייעלות אנרגטית עם מועצה אזורית רמת הנגב, ואחד עומד כבר הזכירו את הדברים האלה פה לגבי לעבוד עם מועצות מקומיות, זה דברים שגם אנחנו לומדים אותו תוך כדי שאנחנו רצים. ואנחנו, אני רוצה להוסיף פה דבר אחד, זה למדתי מאוד מהר מתוך פגישה עם, הרי בישראל קואופרטיב זה ממש לא מילה זרה, אנחנו בכל זאת סוג חדש של קואופרטיב, אין חיה כזאת, היא קואופרטיב יזמי. יש קואופרטיבים כמו אגד שהעובדים הם הבעלים, יש קואופרטיב צרכני שאני מניח שאם אני אשאל פה מי חבר בקואופרטיב מזון אורגני, הוא היה חבר מתי שעוז כולם הרימו את היד פה, כן? לא משנה, לא, זו, תרגיל לזה. אני לא זוכר את הסוג השלישי של הקואופרטיב, אבל זה לא אנחנו, וקואופרטיב יזמי לא קיים בלקסיקון בגדול. אז זה מה שאנחנו. לא יודע אם זה היה קיים או לא היה קיים, אני עכשיו הכרזתי שיש קואופרטיב יזמי. אז מה? אז אנחנו מחפשים גם רוח, מחפשים לממש רוח בישראל. אני אישית, זה משהו שאני מתעסק איתו בעשור האחרון, אז זה גם הסיבה שהייתי שותף בהקמה של הקואופרטיב הזה. אחד מהנושאים שלא הזכרתי, אבל רוב האנשים לא חיים בסביבה שבה יש אנרגיית רוח שהיא ממש זמינה. המון אנשים שואלים אותי על טורבינה על הגג, לא לשים טורבינה על הגג, אני אתם חיים על מגדלי עזריאלי במקרה. אוקיי, למעלה. מה שכן, אנרגיה עירונית אמיתית זה שהרבה אנשים בעיר קונים ביחד מניות ומקימים טורבינה במקום שיש בו רוח. אוקיי, חד וחלק. זהו, אז אני מזמין את כולכם להצטרף לרשימת תפוצה בתור התחלה, אני יכול לשלוח לינק, ecoop.org.il. וזה הכל, תודה על ההקשבה.